כאן אקסקל המיורי. אסמאעיל, מה אתה יודע על מה שקרה בקרבת כפר חמד, טובה? אתמול, יום חמישי, בא אחד מהצבא, יודע לנו שהלילה יעשו אימונים בכפר ומחוץ לכפר, ותודיע לתושבים שלא יפחדו מהאימונים הזה. יכול להיות שבין הכפר וחוץ לכפר עם עברונים ועם יריות, תודיע לאנשים שלא יפחדו. וכל אחד מהערב, משעה 6 עד הבוקר, לא יצא מהבית שלו. בבוקר כל אחד יצא לעבודה שלו, בשעה 10 אולי יופיע פה למשמר הגבול והמשטרה, והיו מחפשים בבתים ולא יודע למה. בסוף בא הקצין מטבריה, והוא בא לשייך ושאל אותו, מה אתה יודע על העסק שהיה הלילה? אמר לו, אני לא יודע שום דבר. אמר לו שבאו איזה מסננים ופדאים לסביבה ורצחו שניים ונפצע אחד ונהרג אחד מהאלו שנכנסו מהצד השני. והוא שאל אותנו, מה לדעתכם? אמרנו, שום דבר, אנחנו לא יודעים. ומהערב אנחנו לא יצאנו החוצה, רק למחרת. אתם לא שמעתם יריות בלילה? אני לא שמעתי יריות, ויש על ידי, מול הבית שלי, כמה חיילים צהל, יום ולילה, לפעמים באים לבקר אצלי ויושבים ושותים קפה, ואנחנו יושבים שעתיים, שלוש שעות, לפעמים באים המשטרה בלילה, ונשב ונדבר על מה שיש עכשיו. לא ראיתם, איש מהכפר לא ראה כאן מישהו זר נכנס לכפר? אם מישהו יראה ומישהו ראה, אז הוא לא ישתוק על זה, אז מיד מודיע לשייח ולצבא שישנה פה בכפר. כן, אבל שאלתי אם מישהו ראה בלילה מישהו. אף אחד לא ראה ואף אחד לא שמע. יריות אפילו, אני ישנתי ולא שמעתי יריות. מקום ההתקלות נמצא רחוק מכפר טובה? אני לא יודע בכלל איפה זה היה. אחר כך לא סופר לך, לא נאמר לך איפה זה היה? לא סיפר לי איפה זה היה. כמה אתם רחוקים מהגבול הסורי? אולי איזה 10 קילומטר בערך. כמה נפשות יש בטובה? יש בטובה, ויחד עם השכנים הזנגרי יש איזה 1,200. המשטרה ערכה חיפושים כאן בכפר? עשתה חיפושים בכפר, ובחנות מהקולת של אח שלי גם כן חיפשו, וכמה בתים גם כן. בכמה בתים חיפשו? בכמה בתים? אני לא יודע כמה בתים. הייתי בבית, והיו המשטרה אצלי בבית, והייתי מכין להם קפה, ומה שהם מבקשים הייתי עוזר להם. גם אצלך בבית חיפשו? אצלי בבית לא חיפשו. באיזה בתים כן חיפשו? אבל בכל זאת הם פגעו במישהו אחר ולא בתושבי הכפר. אני, בטח ישנו, הצהל ישנו על הגבול בין הבתים בכפר. כן, אבל הם היו בדרך יציאה מהכפר חזרה אל מעבר לגבול. אז אם הם התכוונו לפגוע בכם, היו פוגעים. אני לא מאמין שהם נכנסים לכפר ויש להם איזה קשר בכפר. על סמך מה אתה קובע את האמונה הזאת שלך? על סמך מה אתה אומר בצורה ברורה כל כך שלא היה קשר? אני ככה... ככה אני חושב בטוח שאין לנו שום קשר טוב בין הסורים. מדוע אתם חיים עם הסורים כמו אש ומים? משנת 48 הייתה מלחמת השחרור, באו והפגיזו בכפר ויריו על הכפר ובאו להתקיף את הכפר ולא הצליחו. ומאז שאנחנו נמצאים בארץ, המושל הצבאי יודע והמשטרה יודעת וכל המדינה יודעת שאנחנו חיים טוב עם המדינה ולא עושים טובה. אבל למה הם יצאו נגדכם? מדוע הם נגדכם הסורים? הם רוצים שאנחנו נהיה בצד שלהם לעבור. בשנת 48 ואבא שלי עמד ממד ולא רצה לעבור לצד שני. עם מי עבדתם ב-48? עם המדינה. איפה היו האנשים שלכם? בתוך הכפר. עם מי הם עבדו? עם מי עבדו? היה מנו פרידמן, והיה יצחק חנקין, והיה... הייתם יחד עם הפלמ"ח? עם מי הייתם? היינו עם הפלמ"ח, עם יגאל אילוני. אנשים שלכם נלחמו עם הפלמ"ח? כן. כמה מהאנשים שלכם? כמה היו? היו איזה 50 או 60 איש. שאלנו את שייח הכפר אבו יוסף, בן המאה ומשהו,
על פשרן של ההתרחשויות בקרבת כפרו. والله غير الله يعلم نحن متوقعين بالجيش ما يعلم غير الله شو نعلم احنا نعلم ولا ندري ومن اول قبل الحرب بسنه حلفنا على الموت والحياه ولم يزل بعدنا ثابتين واليوم حكومتنا كنا ما هي مهم امنتنا ما هي مين منا وهو الله اعلم احنا نعيش ونموت تحت ضف الله ضف دولتنا اللي احنا موجودين بيها مع عمر وعمر شي نحن مش لفنيش ملخمه الشخرور خيينو اما عندنا بحيينو ويلخمنو وعاد اخشاف اني وكل الكفار عاد اخشاف نحن خيين وبمكرشي اشالته اوتو على راك الهيم يوديا اخ ذكرى